יש לך אימא יפה? כן. את מדהימה, אימא. מה עובר אלייך? הכל טוב. איך אתה מרגיש נסיך? איך בבית? שלום. תגיד לי, מה יש לך לעזאזל? נת כועסת כל כך. יש לך שפתיים של תינוק. נסיך. יש כל מיני דברים שאתה לא יודע על מיכאל. חופת לגמרי. רוצה לראות את הדבר הכי נורא בעולם?